שלום, אנחנו בדוכן של ISEC Labs, ISE 2024. HSL מביאה את בשורת החציצה והבטחת הסייבר ללקוחות המאותגרים כלכלית יותר. אנו מציגים פתרון ייחודי, פתרון חציצה ל-HDMI, זול, פשוט לתפעול, קטן, שפותר גם בעיות של תאום בין פורמטים וריבוי רזולוציות בכבל אחד. הליין מורכב מ4 מוצרים בעצם שפותרים את כל בעיית החיבוריות מ-HDMI לדיספלייפורט הפוך, וכוללת בתוכה 4 רזולוציות מובנות שניתנות לקנפוג בקלות בשטח על ידי מתגים פשוטים. משפחת החוצצים האקונומיים משתלבת בצורה מושלמת יחד עם שאר פתרונות האבטחה שלנו, הקומביינרים, המטריצות, לתת מענה רחב לכל הארגון, לחדרי הישיבות, לסוקים, לנוקים ולחדרי הבקרה. נשמח לארח אתכם בישראל, להראות לכם את כל הדברים, לשבת, לדבר.